מה זה? אולי זה מכתב אהבה של מישהו. אולי זה מפת תוצר. פתח את זה, פתח את זה. תפגשו אותי איפה שהכל התחיל. זאת בטח רק מתיחה. מה אם זה אמיתי? בוא נלך לזה, יש לנו לפספס. אני לא יודע, מי כבר אומר תלכו לאן שזה יתחיל? אני לא חושב שזה אמיתי. אולי זה מישהו שאיבד את הזיכרון שלו. אולי זה מישהו שאיבד את הזיכרון שלו. כדאי לבדוק, נכון? אולי זה בשבילנו. בוא נלך לזה. אולי אנחנו חלק ממשהו גדול יותר. אולי אנחנו חלק ממשהו גדול יותר. אבל זה בחצות. עכשיו 3 בצהריים. מה נעשה עד אז? אולי זה אומר, מה זה איפה שהכל התחיל? אולי זה איפה שנפגשנו לראשונה? זוכרים את הפיצה הזאת? כן, כי שום דבר לא אומר טל, אומר מפוצצת, כמו פיצה שמנונית. רגע, חבר'ה, אולי זה משהו אפל יותר. אולי זאת אזהרה. אולי מישהו צופה בנו. די, תפסיק. זה נהיה מפחיד. יאללה, נעשה את זה. נלך לפיצה היום בלילה. בשביל מה? כדי שנמצא איזה דמות מסתורית במעיל גשם? כן, ואנחנו נילחם בהם, עם הפיצה. מה? כבר כמעט חצות. איפה הבחור המסתורי שלנו? יש לי הודעה. הייתי צריכה לבטל את הערב פיצה שלנו. נעשה את זה בפעם אחרת. באהבה, אמא שלך. אמא שלך כתבה את הפתק? כל היום הזה אנחנו חושבים על אמא שלך, אה? נראה שנפטרה תעלומה. מי רוצה פיצה? מי רוצה פיצה?